You know that I love M3s. This is the best car ever. The best car ever? Best car ever made. יש לנו פה BMW M3, E92, V8. אומרים שזאת ה-M3 שנשמעת הכי הכי טוב, וזאת ה-M3 היחידה עם מנוע V8. 4 ליטר, מאוד מאוד חזק. האוטו הזה בא סטנדרט, 420 ומשהו כוח סוס, שוקל באזור הטון 500, זאת שוקל לטון 500. תראו את האוטו כל כך יפה. Hey my friend, what's up? I'm Doron. Nice to meet you. Wow, the car is so beautiful. Oh my god, it's so clean. This is 2008. האוטו שנת 2008, נראה 2019, חדש לגמרי. אבל, כפי שאתם יודעים, אנחנו לא משחקים בקאקי. Can you open the hood? שימו לב, ברד. הופה. הופה. M3 V8 סופרצ'ארג' עם 550 כוח סוס בגלגלים V8. האוטו הזה נשמע כמו גיהנום על גלגלים. What do you think about this car? It's uncool, but it's 6-speed. בזוקה, how old are you? 24. In your age I was driving סקטים עם גלגלי עזר, יגנו. תקשיבו רק איך הדבר הזה נשמע. שקטה, מערכת פלטה של דינן, אבל אם הוא נותן קטנה, can you punch it a little? פרקלי, את הנשמה פרקלי, וואי וואי וואי. I'm totally in love. You know, a BMW M3 should be 6-speed. That's what I think. אוטו כזה חייב להיות... Not this model. What do you mean? Because this is the first year they offered the DCT in these cars. Okay, but it's 6-speed. The BMW M car should be 6-speed. No way. DCT, this transmission is insane. DCT? Yeah, it shifts so much faster. But this is 6-speed. Yeah, but I would rather have this car in DCT. Okay, so we have this in DCT also. As well, right? Hey. What's your name? My name is Josh. Hey Josh. Nice. I'm Doron. Nice to meet you. Again, very beautiful. It's a different setup, but kind of the same thing. Can you turn it on? חברים, עוד M3, V8 Super, DCT. Let's hear it. Oh, yo. It sounds like a pitbull on steroids. Huh? It's angry. Very angry. אין אחיזה, חביבי. Don't you think we're lacking something? חברים, יש לנו פה טויוטה סופרה מדוגמת יפהפייה, שנת 94. הופלה! קבלו את הטויוטה סופרה מרק 4 אגדית. זאת ספציפית, נוסעת עם מנוע 2JZ סגור, עם טורבו בורג וורנר S63, ומוציאה 560 כוחות סוס בגלגלים, בקדישות מאוד מאוד נמוכות. The car is so beautiful, it's so clean. You did it in your shop? Yes. What's the name of the shop? 360 Auto Works, let's see. Where is that? New Jersey. New Jersey, yes. 360 Auto Works. 6-speed, the car is original 6-speed? No. Original auto and you converted it to 6-speed. With the swap, right. הסופרה הספציפית הזאת אוטומטית במקור והיא עברה הסבה לגיר ידני עם 6 הילוכים כמו רוב הסופרות מהשנתון הזה. שניתן פה לשתי M3'ים האלה להתגרזן אחת על השנייה, קצת אינפורמציה טכנית כדי שנבין על מה מדובר. האוטו הלבן הוא 6 הילוכים ידני, הוא נוסע עם קיט סופרצ'ארג'ר של אקטיב אוטו וורקה, סטייג' 2 עם הזרקת מתנול ומוריד 550 כוחות סוס לגלגלים בדיינו, שזה בערך 600 כוח סוס במנוע. האוטו האפור לעומת זאת נוסע עם קיט שנקרא ESS VT2-625, גם הוא מוריד באזור ה-550 כוחות סוס לגלגלים, והוא נוסע עם גיר DCT דאבל קלאץ' 7 הילוכים. שתי הבמבינות האלה גודשות כולה
8 PSI, שזה פחות מבר. פחות מבר בשביל להוציא 600 כוחות סוס מהמנוע עם סופרצ'ארג'ר. והכוח זמין ישר מההתחלה, איך שנוגעים בגז, המכוניות פשוט מתפרצות ושוברות לך את המפרקת. דרך אגב, ה-M3 המהירה מבין השתיים תעלה לרייס אחרון עם הסופרה. Ha ha ha!
לסעול לדעת.